היי חברים, אני לידור, והיום אני רוצה להראות לכם את השיטה שלדעתי הכי קלה, הכי קצרה, הכי עוצמתית להגיע למאות מוצרים, ולא סתם מוצרים, מוצרים מנצחים גם ממש בשני קליקים, פחות מ-10 שניות. אני הולך להראות לכם את השיטה הזאת. בנוסף, עוד איזשהו טריק שלכם לעבודה קצת יותר נכונה על אותה שיטה, זה בכלל טריק למציאת הספק, למקרה שעכשיו סתם מישהו מתגרה בכם, מצאתי ספק קטלני, אתם לא מבינים מי הוא, 80 מחירות בשעה, סתם אני זורק, והוא אומר לכם, אתה בחיים לא תנחש מאיפה הספק, בוא נגיד שאנחנו על ידי זה שאנחנו נעשה טריק מאוד מאוד קטן ומגניב ממש, נוכל ליצור כל ספק בעולם. אז ככה, מה שאנחנו עושים זה בעצם ללכת לאוטוסקן, מי שלא יודע מה זה האוטוסקן, זה בעצם סריקה אוטומטית, באופן אוטומטי, כל המוכרים שאנחנו נשים בסריקה האוטומטית, בעצם יסרקו, ובעצם הצ'ילנטר הולך לעשות להם ספיי, לרגל אחריהם. למי שלא מכיר ספיי, ברגע שלוחצים על הספיי פעם אחת, לוקחים את השם של המשתמש באיבי, שמים אותו בספיי, מרגל, וממש בקליק אחד זה מוצא את כל המוצרים שלו מהחנות. אז עכשיו מה שזה הולך לעשות זה לקחת 20 מוכרים הכי טובים שאתם בוחרים, זה איזושהי משימה, שאני רוצה גם לתת לכם, למצוא את ה-20 מוכרים הכי טובים שאתם יכולים, ולהכניס את זה פנימה. כי רק הטובים ביותר צריכים להיות בחנות שלכם. בסריקה אוטומטית יותר נכון, והמוצרים הכי טובים צריכים להיות בחנות שלכם. אז ככה, מה שזה עושה בעצם סורק את כל המוכרים אחת לשבוע, כל שבוע באופן אוטומטי. וכל שבוע זה נותן לכם תוצאות חדשות ועדכניות. אז בואו נכנס לסריקה אוטומטית, ובאמת בואו נראה איך זה הולך. לחיצה אחת פה, לחיצה שנייה פה. באמת פחות מ-10 שניות. ובוא נראה כמה מוצרים יש לנו פה, בהנחה שהמחשב קצת יותר מהיר, 10 שניות. ובוא נראה כמה מוצרים, 875 מוצרים, בפחות מ-10 שניות, שתי קליקים בלבד. ובאמת תראו כמה מוצרים, זה פשוט מטורף. עכשיו יש לנו פילטור של 10, 100 מוצרים וכל המוצרים. אז עכשיו טוען קצת כי זה מעל 800 מוצרים, שמתי שזה יעשה על הכל. מעולה, אז עכשיו שימו לב באמת, אני פשוט יורד עוד ועוד ועוד ועוד. והמון, המון, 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 המון מוצרים מול העיניים שלנו, וזה בסך הכל היו שני קליקים, לזה אנחנו קוראים חקר שוק מעמיק היום. אם פעם היינו צריכים להיכנס לחקר קטגוריות, ועד שאנחנו מוצאים אוכר, ועד שאנחנו עושים ספיי, ועד שאנחנו יודעים מי בכלל, ואם אנחנו עשינו ספיי פעם אחת, ושכחנו לרגל אחריו לאחר שבוע, זה כבר עושה לנו את זה לבד, ותראו כל כך הרבה מוצרים, זה פשוט לא נגמר. מטורף, פשוט מטורף. בשני קליקים, אני מזכיר לכם, בסך הכל שני קליקים. אם מישהו מתלבט בכלל אם לעשות חקר שוק ידני, או חקר שוק בתוכנת חקר שוק, כמו צ'ילנטר למשל, אני מאמין שפה כבר אני די סידרתי לכם את הראש, זמן זה כסף, עד שתמצאו את המוצר, ועד שתעשו עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, זה פשוט לוקח יותר מדי זמן, וקשה לעבוד ככה. עכשיו לצורך העניין אנחנו רוצים למצוא את המוצר שנמכר אחרי הרבה פעמים בחודש, לוחצים פשוט כל פעם פעמיים, על פיצ'ר מסוים. אז נלחץ פעמיים על ה-30 ימים האחרונים. ושוב, זה טיפה לוקח זמן, גם כי המחשב טיפה איתי וגם כי זה 800 מוצרים. אז זה טיפה לוקח יותר זמן, אז בוא ניכנס. לחיצה שנייה. יש לנו פה מוצר, שימו לב. נמכר 140 פעמים בחודש, בשבוע 81 פעמים, אחוזי אפקטיביות של 4.95, זה אחוזי אפקטיביות מאוד מאוד חזקים, 2830 צפיות, 140 קניות, אני מאמין שכולכם הייתם חותמים עליו, זה סוחר מעולה, זה סוחר שאני אישית ממליץ לכם לשים בסריקה האוטומטית שלכם, כשאתם שמים סוחר בסריקה האוטומטית הוא חייב להיות וואו, הוא חייב להיות מדהים, בסדר? אז לצורך העניין ככה אנחנו מוצאים את המוצרים, אבל שימו לב, אנחנו הרבה מאיתנו משתמשים באמזון, לא שאני עכשיו אומר רק אמזון,
להפך, אני ממליץ גם וגם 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 וגם. ברגע שנעשה פילטור אמזון, שימו לב מה קורה, לעומת מה שפעם היה קורה, שהיינו רואים הכל עכשיו מאמזון, כל ה-875 תוצאות פה, ולכולם היה פה אסין וקישור ישירות למוצר, היום זה שונה, שימו לב, ברגע שנשים פה את המינימום רווח גם, 0.1, זה מה שאני ממליץ לכם לעשות, הגענו מ-875 מוצרים ל-22 בלבד, זה הכל. עכשיו, כמו שאתם רואים, לחיצה אחת, בום, הגעתי לאמזון, זהו. מאוד מאוד מהיר. זה הרבה יותר קל, אני יכול מפה לעלות למוניטור, תוך שנייה עם האסין. יש לי פה כבר, אגב, את הסטאר רייטינג מאמזון, 4.3. אתם יכולים לבדוק את זה גם אצלכם בסריקה האוטומטית שלכם. זה מגלה לכם את הסטאר רייטינג לפני שאתם נכנסים לאמזון, ככה שאתם חוסכים עוד יותר זמן. אני כבר מודיע לכם מראש, בעתיד הולכים להיות פה פיצ'רים עוד יותר חזקים, אז שווה לחכות. עכשיו, אמנם ככה זה יותר קל לנו, אבל אני חייב להגיד לכם משהו שקורה באיבי. הנתונים שנשלחים פה זה נתונים מאיבי. הצ'ילי אנטר לא עכשיו השפה שלה, והמוצרים פה מאמזון, הם לא מוצרים, והמוצרים שעכשיו עשינו פילטור עליהם, הם כן מאמזון, והשאר הם לא. דווקא כן, השאר הם גם כן, אבל יש דבר שנקרא UPC. UPC זה בעצם ברקוד ייחודי שיש לכל מוצר. לצורך העניין ניכנס למוצר הזה, נרד למטה. למוצר הזה יש UPC מסוים. זה בעצם הברקוד הייחודי שלו. לכל מוצר יש ברקוד ייחודי, יש UPC ויש EIN. ההבדל בין UPC ל-EIN זה 0 לפני, כמו שאתם רואים. זה אותו מספר עם 0 לפני. אז ה-UPC זה הברקוד הייחודי. עכשיו, ברגע שמישהו משנה את ה-UPC, או שהוא שם UPC does not apply, כמו למשל פה שרשום does not apply, הצ'ילי אנטר לא יכול לזהות מאיפה הוא נלקח, מאיזה ספק הוא נלקח באופן אוטומטי. אז לצורך העניין לקחנו פה את ה-UPC, בואו נדביק אותו פה. ועכשיו, כמו שאתם רואים, אנחנו רואים פה, בגלל שזה UPC המקורי, אנחנו רואים פה את כל המוצרים שמשויכים ל-UPC הזה. נותן לב, כולם פה גם זה אותו מוצר, אחד לאחד. עכשיו, אם מישהו הולך לשנות את ה-UPC שלו, או להשאיר UPC ריק, אז בוא נגיד ככה, שבתוכנות חקר שוק לא ימצאו אותו. וזה דבר שהרבה הרבה מוניטורים כרגע עושים, ובגלל זה, בהרבה מקרים, אנחנו לא רואים את הלינק מאמזון באופן אוטומטי. עכשיו, בואו לא נתייאש מזה. זה ממש ממש פתיר, מאוד מאוד פתיר. אז בואו נוריד את הפילטר הזה, ואת הפילטר הזה, של האמזון, ושימו לב, יש עוד דבר שהולך לחסור לכם עוד יותר זמן, זה למה אני באמת כל כך אוהב את הפיצ'ר הזה ואת התוכנה הזאת, בסטינגס, בהגדרות פה של הצ'ילי אנטר, אפשר להגדיר בעצם שכל ספיי מעכשיו והלאה, שהולך להיות פה באופן אוטומטי, יהיה לפי פרמטרים שאנחנו נגדיר מראש. עכשיו, ברגע שאנחנו מגדירים מראש פרמטרים, זה חוסך לי זמן. לצורך העניין, מחירה אחת בשבוע לפחות, מקסימום מחירות של, לא יודע, 20-30, מינימום מחירות בשבוע, מינימום מחירות בחודש, מינימום מחירות אי פעם, מקסימום אי פעם. כל הפרמטרים האלה, אנחנו נוכל לשים פשוט בסטינגס והגדרות של האוטוסקן, וככה בעצם נחסוך לעצמנו עוד יותר זמן. וכל המוצרים שיהיו פה, יהיו באיכות הכי טובה, בפרמטרים הכי גבוהים והכי קפדניים שיש. עכשיו, מה שאני ממליץ לכם זה לא להיות יותר מדי קפדניים, כי יותר מדי קפדניים יהיה לכם פחות ופחות תוצאות. ומן הסתם, eBay זה חוק המספרים הגדולים, אז ככה שזה קצת בעייתי. אז שימו לב, אני הולך לסטינגס, חשוב מאוד מה שאני עושה פה עכשיו, אני שם מינימום מחירה אחת, זהו, לא הקפדתי פה יותר מדי, זה סתם סטנדרטי, ושימו לב, יכלתי עד עכשיו לשים על yes על האמזון אונלי, ו-yes על הפריים אונלי. אבל ברגע שאני עושה דבר כזה, ואני אעשה save and filter, יישארו לי רק 22 מוצרים. אז אני לא רוצה לעשות את זה, למה? שוב, למה זה נשאר 22 מוצרים? כי ה-UPC כנראה השתנה, או שאין אותו. אז מה שאנחנו עושים עכשיו הלאה, זה את הפרמטרים האלה, no, מינימום מחירה אחת, מקסימום מחירות, כל אחד שישים מה שהוא רוצה. פה זה הכי סטנדרטי שיש. עכשיו לעניין שלנו זה
הדרך שלי בשבילכם לעבודה יותר חכמה, למצוא את הספק שלכם מפה, לצורך העניין, ובכלל למצוא עוד ספקים אחרים שאתם הולכים לעבוד איתם בעתיד. אז בואו נרשמתי על עוד פעם, all, כל המוצרים, 875 מוצרים, שוב אני מזכיר רק שני קליקים, זה ממש ממש פשוט. Auto-scan, results, פה זה נגמר. עד כדי כך פשוט. אז שוב, זה לוקח טיפה זמן, בגלל שזה הרבה מוצרים, שמתי על כל המוצרים, מאשר פילטרו רק של 100 או 10, ונתחיל לרדת טיפה למטה, אבל אני נבחר פה איזשהו מוצר, בוא נראה איזה מוצר בא לי. בוא נראה, למשל סתם המוצר הזה. מוצר שנמכר ממש היום, מחירה אחת שבוע, מחירת אחת החודש, מן הסתם. 49 צפיות, מחירה אחת, 331.99 דולר. ככל הנראה זה מוצר פה עם רווח מאוד מאוד גדול. אז מה שאני עושה בעצם, אני לוחץ על המוצר, ואז הגעתי כבר מוכר פה ב-eBay, סבבה? אז לצורך העניין, מה שאני עושה פה, אני יכול לעשות כמה דברים. ראיתם כבר בסרטונים שלי בעבר, אפשר לעשות חיפוש בגוגל תמונות, ולמצוא לרוב, זה לא best match ב-100%. אני יכול גם לקחת את הכותרת הזאת ולהיכנס לאמזון, וזה לפעמים עובד, לפעמים לא. מה שאני רוצה לעשות, בכלל, לא מדבר על אמזון, בכלל, גוגל. בוא נראה, אז מה אנחנו עושים בעצם? אני יורד למטה, לוקח את הדיסקריפשן, מעתיק עד 100 תווים, נגיד סתם ככה, מקש ימני, חפש בגוגל אחר, נה, לוחץ פה, ושימו לב, best match בלחיצה אחת, אותו מוצר בדיוק. שימו לב, פה זה 335.99 דולר, אם אנחנו רוצים לראה גם מתי הוא נמכר בדיוק ובאיזה מחיר, בוא ניכנס, נראה, 331, ואז הוא ירשה לעצמו קצת לעלות את המחיר, זה הגיוני, כי המוצר מקודם עכשיו. ובואו נראה כמה זה עלה לו, 224 דולר, תראו, זה ממש הפרשים, אפילו אחרי break even, שבואו נראה, זה fulfill באמזון, ברוב המקרים אין לנו פה tax, אז בואו נגיד שהbreak even כבר נהיה 15, אני מעריך שהרווח פה הוא בסביבות ה-70 דולר, משהו כזה, אני משער, אני לא חישבתי זה, אבל זה מעריך שזה בערך ברווח כזה, זה רווח מטורף. אז שימו לב, זה לקח לי כמה זמן, כאילו, למצוא את המוצר הזה, באמת, ממש כמה קליקים פשוטים, זה מוצר גם של, באמת, זה לדעתי מוצר עם רווח עצום, אני צריך לחשב את זה, אבל זה מטורף. אז ככה, אנחנו כן רואים שזה מאמזון, למה שוב זה לא הראה לי אוטומטית? כי ה-UPC השתנה. המוניטור שהוא עובד איתו, פשוט שינה את ה-UPC, ובגלל זה, זה נהיה ככה. בואו ננסה סתם עוד איזשהו מוצר, ניקח גם את זה. אז מה אנחנו עושים? עוד פעם, מגיעים לסוחר עצמו, יורדים למטה, נלך לדיסקריפשן עוד פעם, נעתיק עד 100 תווים, אני מדגיש, לא להעתיק בטעות ככה, תעשו ככה, זה יותר מדי כללי, צריך לפרט על זה, שיהיה פה best match, בסדר? שוב, חיפוש בגוגל, ואני מבין שאנחנו נמצא פה best match תוך שנייה. כן, 24.97, ובוא נראה, ב-eBay, נראה לי 30 ומשהו, כן, 38.99, גם מוצר של לפחות 5 דולר רווח, זה מאוד מאוד יפה, וזה עוד אמזון, אז מטורף. אז השיטה שלנו, איך אנחנו מוצאים בכלל ספקים כלשהם בעולם, להתעכל באיזשהו מוצר, נגיד, וואו, איזה יופי, ונרצה לקחת אותו, ואנחנו לא יודעים מאיפה, הוא לקח, חיפוש או בגוגל תמונות, או להעתיק את הכותרת, או להעתיק את הדיסקריפשן, זאת השיטה הכי טובה שיש. וגם, כמו שאתם ראיתם פה, לא סתם אמרתי לכם, משתמש בשיטה הזאת פה, כי שוב, שינו את ה-UPC, לכן אין לנו פה את האסין, שיש לנו פה בדרך כלל, שאנחנו מקבלים אותו ישר. אז פעם הבאה שמישהו עושה איזשהו חיפוש באוטוסקן, ושם בסטינגס רק אמזון, או רק פריים, או שישים פה מינימום רווח, פתאום רק אמזון, הוא יראה פה ממש בקושי מוצרים, כי ה-UPC השתנה, אז מעכשיו הלאה, ההגדרות שלי, אליכם, זה פשוט, לא לשים רק אמזון, לא לשים רק פריים, לקחת
לא להחמיר יותר מדי בפילטורים, לא לשים פה עכשיו איזה מינימום 7 מחירות בשבוע, אתם רואים, זה מצא כבר רק מוצר אחד, כאילו לא להחמיר יותר מדי, בסדר? זה בעייתי. אז כל מה שאני רוצה ממכם זה מינימום מחירה בחודש, או מחירה בשבוע, כל אחד זה תלוי בחשבון, תלוי במה שהוא רוצה להריץ, חשבון גדול או חשבון קטן, רוצה יותר תנועה, רוצה יותר רווח, וכל מה שאתם עושים ביום יום, זה אוטוסקן, ריזולטס, מעלים את המוצרים, לא כזה בעיה. עכשיו ככה, למי שבאמת רוצה לקבל עוד טיפים, עוד עצות, הסרטון הזה הולך לעלות לערוץ היוטיוב שלי, זה ערוץ היוטיוב שלי, יש לנו כאן סרטונים, ממש למלא מלא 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 פתרונות, לכל דברים שקשורים בחקר שוק, אופטימיזציה, כל דבר, יש את הפלייליסט גם, שמי שרוצה להסתכל, אחד באנגלית, אחד בעברית, באנגלית זה יכול להתאים אפילו לעובדות שביניכם, ויש את הפלייליסט פה, שפשוט אם אנחנו לוחצים עליו עכשיו פה, זה פשוט ימשיך לי, באופן אוטומטי, רואים, וזה פשוט יעשה לכם פה את כל העבודה, ממש סוג של קורס, אז אני מאוד מאוד אשמח אם תיכנסו לערוץ, בכל סוף סרטון גם, אני מראה פה איזשהו לינק, יש לכם פה גם איזשהו קישור להרשמה גם לערוץ, כרגע אני באמת לא יודע למה אני לא רואה את זה, אבל אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ, לייקים, תגובות מאוד מאוד יעזרו לי, יקדמו את הערוץ, יותר ויותר אנשים גם, לאחר שתעשו לייקים, תגובות, תעשו פה מנויים, eBay, האלגוריתם של, סליחה, האלגוריתם של יוטיוב יקדם לי את הערוץ, יותר ויותר אנשים ייחשפו לערוץ, יותר ויותר אנשים גם יגיעו לקבוצת הפייסבוק שלי, שאני כבר הולך להראות אותה, יותר ויותר אנשים ינצלו מעוקץ של בעלי הקורסים הנוכלים. אני שוב, כל סרטון, אני אומר את זה מחדש, למקרה שאתם לא שמעתם, בעלי הקורסים הנוכלים לוקחים 5,000 שקל על קורסים שלא שווים לכלום. לכלום, הוא שווה לבסיס ולא יותר מזה. באמת אני אומר לכם, מישהו באמת מסתבך בעסק שלו באיבאי, שיפנה אליי, ואני אתן לו איזושהי יצא ככה ממני בפרטים, ואני יותר משמח לעזור לכם, באמת בכיף. אז גם באמת המטרה של הקבוצה שאני יצרתי היא לעזור לכמה שיותר אנשים עם תוכן חינמי, איכותי, וובינרים, לייבים, אחת לחודש לפחות. כולם פה עוזרים אחד לשני, אין פה באמת מישהו שפוגע אחד בשני. כל אחד פה שואל שאלה, עונה, כולם פה עוזרים לכולם, 6,000 איש, זאת קהילה מאוד מאוד גדולה. אז באמת, אני מקווה שזה בעצם יהיה הרשת ביטחון שלכם, שתעזור לכם לבנות את העסק שלכם. תנצלו מבעלי הקורסים האלה שפשוט מנסים לעשות ממכם כסף. לרוב בעלי הקורסים הם בעצמם לא יודעים למכור באיבאי, הם יודעים רק למכור קורסים, אני מדגיש את זה שוב. ואני היחידי גם שהולך להגיד את זה בפנים, לכולם. בסדר, אז באמת, מטרה שלי באמת זה לעזור לכם כמה שיותר. אם יש לכם שאלות, תשאלו בפרטי, אני לא עונה, תשאלו בקבוצה, יש לכם מלא אנשים שיעזרו לכם. אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ יוטיוב שלי, לייקים, תגובות, מאוד מאוד יכולים לעזור לי, ובנוסף, גם הכנתי לכם פה את הפוסט הנעוץ, שיכול לעזור לכם עם מלא מלא נותני שירות מסוימים, זה ערוץ יוטיוב, בדיקת VO חינמית, מי שרוצה להימרשם למשל לתוכנה צ'ילי אנטר, שרגע הדגמתי עליה, שבאמת ראיתם כמה קל למצוא מוצרים היום, צריך להירשם עם קופון הפרי לקי, כמו שאתם רואים פה, אם מישהו מסתבך יכול לפנות אליי או לראות את הסרטון בערוץ היוטיוב, הוא יקבל 10 ימים חינם, הוא יכול לבטל את התשלום מתי שהוא רוצה, זה ימים חינמים, מתוך 10 ימים האלה הוא יכול לבטל את התשלום, זאת הכוונה, מי שנרשם דרך הקופון מקבל $10 הנחה במנוי החודשי, ובמקום לשלם על הלקי וורד, שזה תוכנת אופטימיזציה, שגם עליה אני מסביר בערוץ, לשלם על $20 בנפרד, אתם תקבלו אותה בחינם. זאת אומרת שבמקום $60 במצטבר על הצ'ילי אנטר ועל הלקי וורדס, תקבלו את הכל ב-$30, ככה שזה מאוד מאוד משתלם. אם מישהו רוצה להוריד פידבקים, אתם יכולים לפנות לויק, או אם מישהו רוצה למשל להתקשר לאיבאי לגבי העלאת מגבלות מוצרים, שזה מאוד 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 כדאי, בתור מישהו שמתחיל, שמישהו אחר יתקשר, כי העלאה הראשונה היא מאוד מאוד קריטית, שיפנה לשני זכאי, או בכלל לעיצובים, לוגוים וכאלה, שיפנה לשני זכאי, ממש ממש עושה הכל ברמה הכי גבוהה, הפקת חשבוניות, הרשמה לטופ קשבק, עורך חשבון שיעזרו לכם, ולכל מי שפותח חשבון פריים ורוצה לעשות פריים סטודנט, שיפנה לאורי ברק,
באמת יש פה המון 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 דברים שיעזרו לכם, וגם במחירים הכי זולים שיש כדי לחסוך לכם. אז ממש ממש תודה על ההקשבה, אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, אני אשמח להרבה הרבה תגובות, הצעות לשיפור, אם יש לכם הצעות לוידאויים, אני יותר אשמח לעשות את זה, אז תודה רבה על ההקשבה, ונתראה בסרטון הבא.